שלום, כיצד לבחור מקצוע? כמובן זה נושא מורכב שמשתנה מאדם לאדם, אבל באופן כללי יש שלוש אמות מידה. דבר ראשון, נטייה. אם אדם יש לו נטייה למקצוע הזה, אז הוא יעשה מלאכתו בצורה שלמה ונאמנה. שתיים, הכישרון. אם יש לו כישרון, הוא יעבוד כראוי. אם לא, לא. שלוש, הצורך בחברה. אם אי אפשר למצוא עבודה בחברה, אז המאמצים היו לשווא. אם כן, נטייה. אם יש נטייה לכמה דברים, איפה שיש הכי הרבה כישרון, אז שניהם אותו מאותה נטייה, אותה כישרון, אז אני צריך הכי הרבה, גם כדי למצוא עבודה וגם כדי להועיל לחברה.